מזמור מ"א למנצח מזמור לדוד. אשרי משכיל אל דל, ביום רעה ימלטהו אדוני. אדוני ישמרהו וחייהו, ואושר בארץ, ואל תיתנהו בנפש אויביו. אדוני יסעדנו על ערש דווי, כל משכבו הפכת וחוליו. אני אמרתי, אדוני חונני, רפאה נפשי, כי חטאתי לך. אויבי יאמרו רע לי, מתי ימות ואבד שמו? ואם בא לראות שב ידבר, לבו יקבץ אבן לו, יצא לחוץ ידבר. יחד עלי יתלחשו כל שונאי, עלי יחשבו רעה לי, דבר בלי יעל יצוק בו, ואשר שכב לא יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב. ואתה, אדוני, חונני והקימני, ואשלמה להם. בזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא יריע אויבי עלי, ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני אלוהי ישראל מהעולם ועד העולם, אמן ואמן.